כן. יש איזה מושג שאני לא כל מבין אותו, אפשר להסביר אותו. משל, למה הדבר דומה? אחד ששולח לי הודעה בפייסבוק, תקשיב, קראתי, לקחתי ממך את הספר לתולעים, קניתי אותו. אני קורא, ויש שם מושגים שלא ברורים לי, לא ברור לי מה זה אחדות, מה זה אחדות אמיתית, מה זה זה, מה זה זה, האם אתה יכול להסביר לי? בהתכתבות. מה, כאילו, מה נסגר עם הבן אדם? הוא לוקח ספר, אומר, לא הבנתי, אתה יכול להסביר לי? אמרתי לו, תקרא בספר, כאילו, או תבוא תשאל, כאילו... כל מישהו פותח ספר ללימוד אנגלית, אומר, אני לא מצליח ללמוד מזה אנגלית, אתה יכול ללמד אותו אנגלית. שזה הספר. תגיד לו, כן. מה? כן. אתה תגיד לו, כן. אני אגיד לו, כן, לספר עוד אליך. לא, כן, במפגש. כאילו, מה הבן אדם חשב לעצמו? שאני עכשיו אכתוב לו התכתבות שלמה, להסביר לו את המושגים? כן, הוא חשב. אבל אם הספר לא עזר לך, למה זוכר שאני אכתוב לך את זה עוד פעם? הרי יש ספר שכתוב פרק, מה היחדות? ומה היחדות אמיתית? ואז כתוב גיליון. אומר, לא הבנתי. אז מה עזור שאני אכתוב לו את אותו גיליון עוד פעם? אם לא הבנת את הספר, מה עזור שאני אכתוב לך את זה? אני לא יודעת אם זה גני או לא, דווקא אתה אמור להיות ער לאפשרות, שהכל אפשרי. תקשיבי, כשמישהו מציק לי, אין אפשרויות. הלאה, תמשיך. המושג זה, נגיד באיזה מושג, בהקשר של רע נגיד, בהקשר של להיפטר מהרע נגיד, אז מופיע שם מושג שאפילו אתה לא תדע שלא תדע את המושג רע. אוקיי, מה לא הבנת בזה? איך בדיוק, איך אני יכול להגיד, איך מגיעים למצב הזה? כאילו... הוא יכול, הוא מסמך לתת לך תשובה לשאלה הזאת. כן, כן, אתה עכשיו נותן לו תשובה. אתה הבנת מה הוא שאל? איך אני מגיע למצב שאני לא יודע מה זה רב? נכון, יפה. מה התשובה? אם אתה עושה הרבה היפוכים, אז אתה בטוח שגם זה נכון וגם זה נכון, אז אתה לא יודע מה עכשיו רע, זה טוב, זה רע. אתה בטוח ששניהם טובים, אז אתה כבר לא יודע מה זה רע. לא, זה לא מדויק, ההתחלה הייתה נכונה. לא, אתה לא בטוח ששניהם טובים, וגם אם אתה בטוח ששניהם טובים, אתה עדיין יודע מה זה רע. גם אגיד אני בטוח ששניהם טובים, אתה עדיין יודע מה זה רע. לא, אתה לא יודע מה יותר נכון, או מה יותר טוב. אבל אתה עדיין יודע להבדיל בנכון ללא נכון. אם אני בטוח ששניהם נכונים באותה מידה, אז אני כבר לא יודע מה זה. טוב, לא. זה לא נכון, אבל... למה? אם אתה בטוח ששני דברים נכונים... באותה מידה. מה? באותה מידה. באותה מידה, אתה עדיין המילה נכונים, אתה אומר, זה נכון? כן. יפה, אז אתה בעצם יודע מה זה טוב ורע. הפירוש הזה הוא טוב, הפירוש הזה הוא רע. זה נכון, זה לא נכון. אבל אם שני הפכים נכונים באותה מידה, אז הם לא נכונים באותה מידה. איך הגעת לזה? כי אז אם שתי דברים הפוכים, אתה מסכים איתם באותה מידה. אז עכשיו אם אתה רוצה להגיד שזה טוב וזה רע, אתה צריך כבר לשקר. תן לי לתת את התשובה שלי לסיפור. התשובה שלי אומרת ככה. כל זמן שהשכל הזה מבדיל בין יש לאין, מבדיל, אז ממילא הוא מבדיל בין טוב לרע, בין דבר ליפוחו, בין רצוי למצוי, בין אמת לשקר, בין מה שאתה רוצה למה שאתה רוצה, מבדיל. הדרך היחידה להגיע למצב שלא רק שלא רע לך, אלא אתה אפילו לא יודע שיש דבר כזה רע, או במילים אחרות גם אז לא יכול להיות לך טוב, כי אם אתה לא יודע שרע לך, אם אתה לא יודע שיש דבר כזה רע, יחל לך טוב. זאת אומרת, אני מוכן לוותר על הטוב, העיקר לא לדעת מה זה רע. בכל מקרה, המצב הזה נמצא כשאין שום הבדלה. אם המוח לא מבדיל בין דבר ליפוחו, נעשה לאפשרות לדעת מה זה רע. זה הכל. אם המוח לא מבדיל בין יש להם... אבל גם אין אפשרות לדעת מה זה טוב. נכון, זאת האמת. נכון, אי אפשר לדעת מה זה טוב בלי לדעת מה זה רע. אין אפשרות. אתה רוצה לדעת מה זה טוב, זה עולה. מחיר, מה המחיר? לדעת מה זה רע. זה הכל. אתה רוצה באמת להרגיש טוב, אין בעיה, צריך באמת להרגיש עוד לפני. זה מה יש. איזה חיים. אבל איך הישרות עם חקר, אני לא מבין. יפה. אז יש לנו, יפה, אני אסדר. יש שני רבדים. יש רובד, יש זה מה שנקרא בכוח ובפועל. בכוח ובפועל. יש מה שקורה בפועל, ויש מה שבפוטנציאל קורה. עכשיו, יש את הרמה של כרגע טוב לי או רע לי, ויש את הרמה של אני מבין שזה לא משנה. או אני מבין שאני אבדם את זה טוב לרע. אבל אתה עדיין אומר, מה זה בעצם אומר? שמהדרגה של טוב או רע, עברת לדרגה של בפוטנציאל זה לא טוב ולא רע. בפוטנציאל זה לא משנה. אבל יש דרגה אחת שהיא לפני הפוטנציאל.
לפני הפוטנציאל אפילו לא היה הפרדה של פוטנציאל, לא היה פוטנציאל של טוב ורע. יש ככה, יש, אין הבדל בין טוב לרע אפילו ברמת הפוטנציאל. אחר כך יש לנו יש הבדל בין טוב לרע ברמת הפוטנציאל, ואחר כך יש לנו יש טוב או רע. אז נלך הפוך, יש לנו טוב או רע. בפוטנציאל שלהם אין הבדל בין טוב לרע, כי זה גם כל דבר הוא גם טוב וגם רע, ובאחד לפניו אין הבדל בין טוב לרע אפילו לא בפוטנציאל. כשאין שום פוטנציאל של כלום, אפילו פוטנציאל אין, אפילו אופציה אין, אפילו אפשרות אין, אין נפרדות אפילו לא ברמת האופציות. אתה מבין? יש מצב שבו לא רע לך בפועל, אבל רע לך בפוטנציאל, אתה עדיין יכול לדמיין שרע לך. יש מצב שבו רע לך בפועל, סליחה, אמרתי שטוב לך ועדיין רע לך בפוטנציאל. יש מצב שבו רע לך בפועל, אבל אתה יכול לדמיין שיהיה לך טוב. מה זה בעצם? אני חושב שאצלך הפרדה בין בפועל לפוטנציאל. ויש בן אדם שהוא בפוטנציאל נמצא, כל דבר הוא רואה את זה גם דבר וגם טוב וגם רע, גם טוב וגם רע, גם טוב וגם רע, אבל הוא עדיין רואה טוב ורע. יש מצב שהבן אדם נמצא לפני הפוטנציאל, לפני שהיה אפילו פוטנציאל של נפרדות, לפני הכל אחד. יש נפרדות, יש הכל אחד, ויש אחד לפניו. שאפילו זה לא, אפילו אתה לא רואה את הפוטנציאל, אפילו פוטנציאל של נפרדות, אין, זה הגדרה. אבל אי אפשר להבין את זה, כי אתה יכול להבין את זה רק כשאתה שם. אז עצם השאלה אם אתה מבין, היא לא הגיונית, כי אי אפשר להבין את זה אם אתה לא שם. נכון. זה מביא את ההיגיון. לא, הוא לא שאל איך להבין את זה. הוא שאל איך להגיע למצב שאתה לא מבין שיש רע. אם הוא אומר איך להבין שאין רע, אי אפשר. כי אם אתה מבין, אז אתה עוד פעם בתוך שכל, אז אתה עוד פעם בזה. אבל הוא שאל איך לא להבין. אם אתה לא מבין, אז אין שאלה, אז אין שום שאלה. אתה הבנת? לא. שנייה רגע. רגע, אז אם הוא היה עונה לא, זה טוב. שאלה מה הוא מבין, מה הוא לא יודע. אוקיי, דבר. יש אפשרות לראות שתי דברים שונים, ויש אפשרות לא להבדיל ביניהם. כאילו. אתה אומר, זה ההפך של זה, ויש אחד שאומר שזה אותו דבר. ואז אין פוטנציאל. אני הסברתי את זה הרבה פעמים, אני אסביר את זה עוד פעם. יש ככה, יש מציאות. כרגע במציאות יש פה כיסא ולא פיל. עכשיו, יש משהו שהוא ברמת הפוטנציאל. ברמת הפוטנציאל יכול להיות פה פיל, יכול להיות פה כיסא, יכול להיות פה זה, יכול להיות פה זה, יכול להיות פה זה. עכשיו, יש בן אדם שהוא רואה את מה שקורה אחרי הפוטנציאל, אז הוא רואה כיסא ולא פיל. יש בן אדם שרואה את הפוטנציאל, הוא רואה שיש פה גם פיל וגם כיסא וגם זה וגם זה וגם זה, דיין הוא רואה שזה גם טוב וגם רע. יש בן אדם שרואה לפני הפוטנציאל, מה זה לפני הפוטנציאל? הוא לא רואה את האופציה בכלל שיהיה פה משהו. הוא לא, הוא אפילו אופציות הוא לא רואה. הוא לפני הפוטנציאל. זה אומר, אין לו נפרדות אפילו כפוטנציאל. זה לא רק שהוא, יש בן אדם אומר, גם אם אני לא קיים, אבל יש אופציה שאני אקיים. יש בן אדם אומר, אפילו אופציה שאני אקיים אין. הוא לא מבדיל בין... יש בן אדם שאומר, אני קיים. יש בן אדם שאומר, אני לא קיים, אבל יש אופציה שאני אקיים. יש בן אדם שאומר, אפילו אופציה שאני אקיים אין. למה אפילו אופציה שאני אקיים אין? כי אין הבדל בין קיים ללא קיים. שאין הבדל בין קיים ללא קיים, אז איך לא אופציה שאני אקיים? יש בן אדם שאומר, כן, אבל אם אין הבדל בין קיים ללא קיים, ולכן אין אופציה שאתה קיים, משמע שאם יהיה הבדל בין קיים ללא קיים, אז תהיה אופציה שאתה קיים. אז מהצד שאתה אומר, אין הבדל בין יש להן, אתה מרוכז איתנו? מצב שאתה אומר, אין הבדל בין אשלהן, אז אין אופציה שתהיה קיים, כי אין אופציה שיהיה יש אני. אבל מצד שני זה לא מחויב, כי אולי יש הבדל בין אשלהן, ואז יש אופציה שיהיה אני. ויש אחד שאמר, אין הבדל בין אש, בין יש הבדל אין הבדל. ואז מה המסקנה? מסקנה אחרת. עוד פעם, פוטנציאל זה נפרדות. יש נפרדות בפועל, ויש נפרדות בכוח. יש נפרדות בפוטנציאל ויש נפרדות בפועל. הרעיון הוא שלא רק שתגיע למצב שלא רע לך, אלא שאפילו תגיע למצב שאתה אפילו לא יודע מה זה רע בכלל. מה זה רע? לדוגמה, תינוק ששודדים אותו. לא תינוק, בן אדם ששודדים אותו זה רע לו? כן. תינוק ששודדים אותו זה רע לו? לא. אבל יש לו פוטנציאל שיהיה לו רע, יכול להיות שם אחד בגדל. הוא יגלה ששדדו אותו, וזה יגיד, כמה רע לי שכשהייתי קטן שדדו אותי.
אבל האבן, אם אתה שודד אותה, זה רע לה? לא, אפילו פוטנציאל שיהיה לה רע. היא לא, אף פעם לא יכול להיות לרע מזה ששדדת אותה. היא אבן, היא לא יודעת כלום. זה נקרא אפילו פוטנציאל. הבנת את הכוונה? זה הדימוי. יש אחד שאומר רע לי, יש אחד שאומר לא רע לי, אבל יכול להיות לי רע, ויש אחד שאומר לא יכול להיות לי רע, אני לא יודע מה זה רע. מה זה רע? יהיה לך רע, מה זה רע? לא הבנתי. מה זה אומר? לא הבנתי, יהיה לך טוב, לא הבנתי מה זה אומר. אז יש לי שאלה, איך זה יכול להיות שבן אדם שלא יודע כלום, הוא בכל זאת מתוך הלא יודע, הוא גם יודע? תשובה, אם הוא רק לא יודע כלום, או במילים אחרות, אם הוא יודע כלום, אז הוא בבעיה. אבל אם הוא לא יודע כלום, אם הוא באמת לא יודע כלום, אז כבר הכל יכול להיות. אם אתה קם בבוקר ואומר, אוקיי, אוקיי, מה אני יודע? אוקיי, וואלה, לא יודע כלום. אז אם אני לא יודע כלום, איך אני יכול לעשות משהו? אבל אם אתה באמת לא יודע כלום, אתה יכול לעשות הכל. זה כמו רובוט. הרובוט יודע משהו? לא. אז איך הוא עושה דברים? תכנתו אותו. יפה. הרובוט כשעצמו יודע משהו? לא. האם זה שהוא לא יודע כלום, זה מגביל אותו לעשות? הוא עושה, איך הוא עושה? עושה. הוא אכפת לו איך הוא עושה? הוא שואל את עצמו, אם אני לא יודע כלום, איך אני עושה? אם הרובוט היה יודע משהו, הוא היה אומר לעצמו, רגע, אם אני לא יודע כלום, איך אני עושה? תבין? אבל הרובוט הוא באמת לא יודע כלום. כשאתה באמת לא יודע כלום, אתה יכול לעשות הרבה מאוד דברים. אוקיי. אפשר משם? כן. שאלה אחת, שתי שאלות. אחת, האם זה מקום של אי ידיעה בכלל? שמה? כן. המצב שאני... זה אי ידיעה בכלל בלי קשר לשום דבר. כן. אי ידיעה מוחלטת. זו שאלה שנייה. אוקיי. אז מה הפשר של המצב הזה או ההסתכלות הזאת? כאילו, אם אין מודעות למודעות לא קשר רע גם. מה זאת אומרת? מה שאלת? מה התועלת? לא, אני אומר... אבל איפה... אתה שואל איזה דבר טוב יכול לצאת עם זה שאלה? איפה יש בית של אופציית הרע? שמה. אין הבית של רע, נגמר רע. אין הבית של רע. רבי נחמן אומר ככה, רבי נחמן... לא. רבי נחמן אומר ככה, יש ככה, יש לנו קדושה, יש לנו טהרה, ויש לנו טוב ורע. בקודש אין טוב ורע. בטהרה יש לנו הבדל בין טוב לרע, ואחר כך יש לנו את התאומה שזה בין טוב ורע. יש לנו דרגות מסוימות. אז מה הקשר בין ידיעה לידיעה באמת מוחלטת? מה הקשר בין? מה הגשר בין ידיעה? שאתה נצמד לאמת המוחלטת, שזה כאילו סוג של פרדוקס כזה, ככל שתנסה לדעת יותר, ככה בסופו של דבר אתה לא תדע כלום. אבל זה עדיין ברמת הידיעה. ככל שתנסה לדעת יותר, ככה בסופו של דבר אתה לא יודע כלום. אוקיי. לדוגמה. אם אתה רוצה לגרום למנוע של הרכב לכבות, מה אתה צריך לעשות? לפעמים לתת יותר גז. עכשיו, לכאורה אתה מפעיל את המנוע יותר, אבל יש מנגנון שאומר שאם תפעיל אותו יותר מדי, הוא ינתק את עצמו. אמת או לא אמת? אבל יש מנגנון שאומר, אם תיתן יותר מדי גז, יותר מדי, יותר מדי, יותר מדי, ואז מישהו עומד להתפוצץ, ואז הוא יעשה ניתוק אוטומטי. ככה מתוכנן. או שהוא יישרף. הוא בכל מקרה יתנתק איכשהו, או שהוא יישרף, או שהוא... תראה, בסוף הוא לא... כאילו, אם אתה תעמיס על המערכת, אז היא תקרוס. נכון? וזה סיכון כזה. וזה סיכון כזה. כמו האחד שרץ, רץ, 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 מרתון, אז אמרו לו, ברוך הבא לגן עדן. ברור שהוא רץ כל כך מהר, אמרו לו, סליחה, אנחנו רואים שאתה ממהר. אם ביום כל כך חם, כל כך זה, אתה רץ, לאיפה אתה מנסה להגיע? אמרו לו, בוא נקדם אותך לשלב הבא. כן, הוא הגיע שם. זה מובן שחור. יש מישהו שהוא רץ? לא נכון. אז אפרופו את השאלה הזאת, אז נגיד בן אדם ש... מה זה שאנשים שפחדו, אמרו, טוב, אנחנו לא רוצים לגן עדן, בוא לא נרוץ. אבל בן אדם שבוא נגיד מגיע לרמה שהוא יודע עד שהוא מבין שהוא לא יודע כלום ובסוף המערכת נשרפת והוא לא מתנתק אלא משתגע, מה כאילו, זאת אומרת יש פה... זה אותו דבר. אותו דבר? אותו דבר. אם בסוף אתה עדיין יודע משהו אז אתה שפוי. בן אדם שמשתגע הוא עדיין שפוי. אם הוא עדיין יודע משהו אז הוא שפוי. בן אדם מושפז נגיד מחלקה פסיכיאטרית. הוא יודע משהו בסוף. יודע? אז הוא שפוי, הוא שפוי מסוג אחר. המערכת לא התנתקה לגמרי, זה כמו נגיד
הרכב נסע, נשרף החלק, נשרף משהו במנוע, אבל עדיין ממשיך לנסוע. אז כבר אין לך שליטה עליו. אבל אם הוא באמת נשרף לגמרי, אז מתי שהוא יכבה, כי הוא לא יכול להמשיך לנסוע כשהוא שרוף. אבל יש מצב שיש תקלה במנוע, ויש מצב שהלך על המנוע. אם יש תקלה במנוע, אז הוא ממשיך לנסוע, ואתה לא מצליח לא לנתק אותו, ולא לשלוט בו. תבין, אז אתה משתז, אתה מאושפז. אבל אם אתה מצב שצריכת לשרוף אותו, אוקיי, אז אין בעיה, תמשיך ישר, בסוף הוא יכבה מעצמו. לא, אז איך בן אדם מגיע למצב שהוא שורף אותו, ולא רק עובר לתקלה שלי? שאתה אומר, אם אני כבר רץ, לרוץ בכל הכוח, שאז אין מצב שהוא יהיה תקלה, שאם יש תקלה, שזה מחבר אותו לגמרי. טוב, גם על זה אפשר להגיד לא בטוח. מה? גם על זה אפשר להגיד לא בטוח. מבחינתך, כרגע שום דבר לא בטוח. נכון. הבנו. יש מישהו שהוא רץ. שפה לבוא, אנחנו בית הילסון, שחלוץ. תגידי מה? אין אחד שרץ, נפל לתוך סולם. אין, נפל לבור. מה עשה? הלך הביתה, והביא סולם, יצא מהבור, המשיך לרוץ. עכשיו השאלה, רק איך הוא הלך הביתה? איך הוא הלך הביתה? דרך מנהרה, תת-קרקעית. ואז אמרו, אם אתה כבר הגעת הביתה במנהרה תת-קרקעית, למה אתה צריך לצאת עם הסולם דרך הבור? יכולת כבר להמשיך להישאר בבית. אמר, לא, אני רוצה שיגידו שיצאתי דרך הבור. עכשיו היה עוד קטע, מה שקרה זה שאחרי שהוא יצא מהבור הוא זרק את הסולם חזרה פנימה כי הוא לא רצה שידעו שהוא יצא עם סולם. ואז אחר כך הוא חזר הביתה, נכנס למנהרה לתוך הבור, הוציא את הסולם מחדש, המשיך את המרוץ עוד פעם, ואז בקיצור היה שם סיפור שלם. טוב, הבנו? אין איזה דרך פחות אלימה כאילו להגיע לשם? יש דרך. מה השאלה? זה חייב להיות כזה דרמטי. אני אתן לך דוגמה, נגיד לפגוע במישהו, לחתוך לו אצבע אצבע, זה אלים. מה הדרך פחות אלימה לעשות את זה? לחתוך את כל אצבע במכה אחת. ואם אתה מרגיש שזה עדיין אלים, אם אתה מוריד לו את הראש, אחר כך שום דבר כבר לא אלים. אין דרך כיפית יותר? יש. הדרך הכי כיפית זה לא לנסות להגיע לשום מקום. הכי פשוט, תגיד לעצמך, אני מקבל את עצמי איך שאני, אתה לא צריך לעשות כלום. לא, להגיע באיזי. אתה כבר אלים. להגיד אני רוצה להגיע זה כבר אלימות. אמת או לא אמת? אם אתה רוצה להיות לא אלים בכלל, אז תגיד את מה, אני לא אלים בכלל, אני מקבל עצמי איך שאני, אני לא מנסה לשנות כלום, לא רוצה כלום, מה שקורה, קורה סבבה. אבל אתה בן אדם אלים, אתה אומר, מה פתאום שיקבל עצמי איך שאני? מה פתאום? אני לא בסדר, אני צריך לשנות עצמי. אז אתה כבר אלים, נכון? אז עכשיו תתחיל להתאמץ, זה גם בעצמו אלים. אז זהו מאמץ מוחלט או חוסר מאמץ מוחלט? אל תתלונן. או שתקבל את עצמך איך שאתה, ואז אף אחד לא בא לך בתלונות, ואם אתה מתלונן על עצמך, אז מה לעשות שצריך להתאמץ? מה רצית להגיד? רציתי לשאול בהקשר של האבן. כאילו, הייתה פה אולי איזה סוג של השוואה בין האבן למצב שלה להגיע לפלט? סתם את ההשוואה, זה לא השוואה מוחלטת. אוקיי, כאילו. גם האבן מהיבט מסוים, יש לה רצון, כי היא לא נותנת לך לעבור דרכה, וזה ישות, והיא מתנגדת לקיום שלך. זה לא מדויק.